אנחנו מחכים פה משעה 8:30, רק עכשיו סיינו בדיקה. עכשיו 10:50, זה המון. שני ילדים קטנים אחי יכולים לשבת ברכב 5 שעות ברצף במקום הזה עם כל הבדיקות האלה. נמאס לנו כבר מכל השטויות האלה, נמאס שהממשלה תעורר. הילדים צריכים ללמוד, כיתה ג', כיתה ד', איפה העתיד שלהם? משעה תשע, לא יאומן. הם בבית ספר. אמרו לנו לא יחזרו אחרי שתי בדיקות. הנה בוכים לי, משעה תשע. הגן נכנס לבידוד, היא בינתיים שלילית מבדיקה ראשונה, עכשיו בדיקה שנייה כדי לשלול לגמרי. כמה זמן אתם פה? 3.5 שעות, והיד עוד נטויה. חשבתי שזה ייקח שעתיים. לא ידעתי שזה ייקח ככה. לדעתי זה יסתכם ב4.5 שעות. קצת מחדל הייתי אומר. 4 שעות בשביל לעשות בדיקה שנייה. למה לא לפתוח עוד מוקד? עוד כמה מוקדים? להקל על הדבר הזה. לא הגיוני. זה גם חוסם את התור לרכבת, זה עושה הרבה בעיות. הגענו כי אנחנו עתידים לנסוע לבית מלון בערב סוכות. אז באנו לעשות בדיקות לילדים, ואנחנו מחכים כאן אולי 0.5 שעה, 0.75 שעה, לא נורא. תדענו שזה ייקח זמן, אבל פעם שעברה חיכינו 3.5 שעות, אז... יש לנו קצת ניסיון, כי לפני שבוע בערך היינו פה, והיה פה תור של כמעט 3 שעות. למה נראה לך שכל כך הרבה אנשים מגיעים לעשות בדיקות דווקא עכשיו? אחד מהסיבות כמונו, שאנחנו יוצאים לנופש חופשות לפני סוכות, ראינו את זה גם לפני ראש השנה, אז אני חושב שאנשים הולכים למשפחות שלהם ודברים כאלה, אז רוצים לעשות בדיקות לפני, לראות שגם בשביל לראות סבא וסבתא, וגם בגלל הילדים. לדעתי כבר מעל 0.5 שעה הגענו כי היה חשש ממישהו שנדבק בעבודה. עשינו את הבדיקה המהירה אתמול בערב, אבל לא הסתמכנו עליו, והגענו הבוקר לעשות את הבדיקה של ה-PCR. כמו שאני רואה את זה מהפעמים הקודמות, זה נראה מצומצם יותר, אני מניח שזו הסיבה, וגם הרבה אנשים, כמו שאת אומרת, לפני החגים ולפני המפגש עם המשפחות, רוצים להיות בטוחים. זה גם מוסיף על העומסים. מחכה 20 דקות, 25 דקות, דווקא לא רע. הילדה הייתה מאומתת, חוזרים לעשות בדיקה חוזרת. תמיד שמרנו, לא נפגשים הרבה, בגלל זה גם לא יודעת מאיפה היא נדבקה. בית ספר כנראה וכאלה, אבל עבר בסדר, היא הייתה בבידוד. אני שלילית, בן שלי שלילי, אז מסתדרים. אם היה יותר מתחמים, היה יותר טוב. זה מאוד צפוף, בחולון הרבה מהמתחמים הם עם הפניה מרופא, לא תמיד אפשר לקבל את ההפניה מרופא. הגעתי עם הבנות שלי, שלושתם, אני מורה בבית הספר, הכיתה שלי בבידוד, והילדה שלי בת 3 שנים גם בבידוד, 4 מאומתים בגן, והשנייה בכיתה ב' היום שלחו להודעה. ואמרתי זהו, אם כולנו בבידוד אז נלך לעשות בדיקות. אני עכשיו כאן 40 דקות, זה מאוד קשה. כאילו עכשיו אני עם הילדים, ומאוד קשה ברכב להישאר ככה זמן ארוך. מבחינה שנייה, כאילו אין פתרון. אין פתרון בינתיים, לפי דעתי. צריך כאילו לשמור על סבלנות ולזרום.